אנחנו יודעים, כתוב, הגמרא אומרת, שבמסכת שבת, שאסור ללכת בשבת עם סנדל המסומר. למה אסור בסנדל המסומר? הגמרא אומרת שלוש סיבות. שלוש סיבות, הסיבה המפורסמת, מה שידוע, שמפני הגזרה היה, שיהודים ברחו למערות, ובתוך המערה קבעו כלל שהנכנס ייכנס והיוצא על יצא. למה? הם פחדו שאם מישהו יצא, יראה אותו יווני, יבואו ויכנסו למערה. בקיצור, פחד. מישהו יתהפך לו הנעל, הוא באמת נכנס, אבל זה נראה כאילו הוא יצא, והם ראו את הנעל הפוכה, נבהלו, ומרוב בעלה נדחסו לתוך המערה, והרגו זה את זה, ורמסו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. זה מה קרה פה? הנה, זה קורה במקביל לנס חנוכה. במקביל לנס חנוכה, למתתיהו ובניו יש ניסים שאין, ממש פלא, הם מנצחים את גדולה, הגדולה שבמעצמות, את אימפריה היוונית. מנצחים אותה עד שהם מכניעים אותה. מה זאת אומרת, מכניעים אותה? בארץ. בארץ מסלקים אותה מאיתנו. את האימפריה שכבשה את כל העולם באז, הם מסלקים. נס נפלא. ואילו אלה שבתוך המערה, למה הם ברחו למערה? כדי שלא יצטרכו לחלל שבת, לא יצטרכו לאכול חזיר, שיוכלו לעשות ברית מילה. אלה, שום נס לא קורה להם. לא רוד שלא קורה להם נס, הם מורגים אחד את השני. ונסתם מפני אויביכם מנוסת חרב ורודף עין. כלום, שום נס. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, השם לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך. ואז השם מתגלה בתוכך, ואתה מנצח אותו. כשאתה מתגבר, השם בתוכך, אתה מנצח את אויביך. כשאתה מפחד, השם ירחם. השם ירחם. לכן התורה מזהירה כמה וכמה פעמים לא לפחד מהם. הדברים האלה נכונים גם בימינו. בימינו שעם ישראל צריך להיות גיבור מול כל אויביו. לא לפחד מהם. איך הרב אליהו הסולם היה אומר, לא תיראו, אל תפחד מהאום. לא תיראו, אל תפחד מאומות העולם, מה יגיד ההוא, מה יגיד הזה. ובאמת אנחנו רוצים במקום הזה לחזק את שר החינוך ואת שרת המשפטים, של גילו אחריות, גם להגן על כבוד ישראל, לא לפחד מאומות העולם, וגם לשמור שיש שלום במלכות, שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכם ויעלו מעלה מעלה.